introduction. Scott Berman. תודה רבה. אפשר לתת לי את האפשרות לשתף את המסך? כן, יש לך. בסדר, רואים כולם? כן. שלום. אוקיי, ערב טוב. כאן בארץ זה ערב כבר, וזה יום, זה עשרה בטבת, יום הקדיש הכולל הרבנות, אינני יודע מתי הם קבעו את זה, אבל זה יום קדיש כללי, איך אומרים את זה עליה? יום הקדיש הכללי, כן? לכל החללי צואה שלא יודעים את תאריך הנפילה שלהם. אז נקדיש את השיעור הערב לזכרם. אוקיי, רציתי ללמוד איתך פרשת השבוע, פרשת ויגש, ויש כמה פרקים בתנ"ך, בחומש במיוחד, שכל פעם שאני קורא אותם, אני מאוד מתרגש. אחד מהם זה עקדת יצחק. כל פעם שאני קורא את זה, אני בחרדה עד הסוף. אינני יודע מה יקרה. זה לוקח לי כמה דקות לרגע אחרי הסיפור. עוד פרק זה מיתת משה רבנו. בסוף התורה. כל חייו, כל מה שהוא רצה זה להגיע לארץ, והוא לא יכול להגשים את המטרה שלו, את המשימה שלו, רק היה יכול לראות את הארץ מרחוק. הוא מת, מאוד מאוד עצוב. ופשוט, בן אדם כזה שעשה כל כך הרבה לעם ישראל, שנפטר בסוף זה מאוד מתרגש. והשלישי זה הפרשה שלנו. כשיהודה ניגש אל אחיו, הוא לא יודע שזה יוסף, והוא מנסה לשכנע את השליט, לשחרר את האח שלו. אז ואני חושב שאני לא היחיד שמתרגש כשקוראים את הסיפור הזה. בעצם זה סולילוקווי. מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לקרוא את זה איתכם ביחד. לא באתי הערב לומר דברים שלי. רציתי לנתח, לעשות ניתוח של הסיפור ביחד. אז אני מקווה שאתם מוכנים להשתתף איתי על הקריאה הזאת, ולעזור לכולנו את הבנת הנקרא, פשוט. ויכול להיות שאני יכול לעזור עם כמה טכניקות שיש בניתוח ספרות תנ"ך. נתחיל לקרוא. יש כמה פסוקים שאני אדלג עליהם. אני ציטטתי כאן מהפרשה האחרונה, אבל אם רואים את החץ, אני מתחיל אחרי שיהודה ניגש אל השליט. ויגש אליו יהודה. עכשיו מתחיל את הנאום שלו. ויאמר בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני. לפני שאני אמשיך, לחשוב ביחד, לחשוב מה הדברים שעובדים כאן. למה מה שאומר יהודה
מועיל לשכנע את יוסף בסופו של דבר לגלות את עצמו. זאת השאלה שאני רוצה לעסוק בה הערב. מה הוא אומר? אנחנו קוראים את זה, אבל למה זה משכנע את יוסף? למה זה הופך אותו להיות חושב על כל הסיפור שעד עכשיו הוא היה מאוד חזק, והוא לא היה מוכן לגלות את עצמו לאחיו, ועכשיו הגיע עד השיא שהוא כן היה מוכן לגלות את עצמו. ולמה? מה עושה יהודה כדי להגיע לנקודה הזאת אצל יוסף? אוקיי. ויאמר בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, ואל יחרפך בעבדך, כי חמוך כפרעה. אדוני שאל את עבדיו לאמור, היש לכם אב או אח? ונאמר על אדוני, יש לנו אב זקן וילד זקונים קטן, ואחיו מת, ויוותר הוא לבדו לאמו ואביו אהבו. ותאמר על עבדיך, הורידוהו אליי, וישימה עינה אליו. ונאמר אל אדוני, לא יוכל הנער לעזוב את אביו, ועזב את אביו ומת. ותאמר אל עבדיך, אם לא ירד אחיכם הקטון איתכם, לא תוסיפון לראות פניי. והיא, כי עלינו אל עבדך אבי, ונגד לו את דברי אדוני, ויאמר אבינו, שיבו לנו מעט אוכל. ונאמר, לא נוכל לרדת אם יש אחינו הקטן איתנו, וירדנו, כי לא נוכל לראות פני האיש ואחינו הקטון איננו איתנו. ויאמר עבדך אבי אלינו, אתם ידעתם כי שניים ילדה לי אשתי, ויצא האחד מאיתי, ואמר, אך טרוף טורף, ולא ראיתיו עד הנה. ולקחתם גם את זה מעם פניי, וקראו אסון, והורתם את שיבתי ברעה שאולה. ואתה, כבואי אל עבדך אבי, והנער איננו איתנו, ונפשו קשורה בנפשו. והיה כראותו כי אין הנער ומת, והורידו עבדך את שיבת עבדך אבינו ביגון שאולה. כי עבדך ערב את הנער מעם אבי לאמור, אם לא אביינו אליך, וחטאתי לאבי כל הימים. ואתה, ישב נא עבדך תחת הנער, עבד לאדוני, והנער יעל עם אחיו. כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי, פן ארנו ברע אשר ימצא את אבי. זה סוף הנאום. אוקיי, למה זה עובד? כן, נראים. אני חושבת שזה לא היה עובד אם האיש שהוא היה עומד לפניו היה צפנת פניה. זה עבד בגלל שזה היה יוסף. יהודה לא ידע שזה יוסף, אבל בגלל he pushed all the right buttons. הוא אמר שהוא היה מוכן לקחת את המקום של בנימין. כולם באו בחזרה, כל השפה, אם הוא היה יודע שזה יוסף, זה 100%, ובסוף הדבר זה היה יוסף, אבל אם זה היה שליט אחר, זה רק סוב סטורי, זה לא יעזור. אז למה יהודה, אם כן, למה יהודה ניסה לדבר איתו ככה? כי כמו שאמרת, הוא לא ידע שיוסף היה לפניו, אף אחד לא אומר את זה, אף אחד לא אפילו מציע את הרעיון הזה, שבאמת יהודה ידע שזה היה יוסף, לא, אף מפרש ככה, אין פרשן שמפרש ככה, אז הוא חושב שזה השליט, אז, והוא חשב מאוד על מה הוא רוצה לומר, למה הוא אמר את הדברים האלה? יש לי הערה קטנה אולי? בסדר.
אני חושב שיהודה ראה את הצער של יעקב. יצחק, אייזק ופרידה. בלי תמונה שם למעלה, אתה רואה? אוקיי. אוקיי, מקנדה. הוא ראה את הצער של של יעקב, איך הוא התאבל, לא רצה להתאבל אפילו על יוסף, כשאמרו לו שחיה רעה טרפה אותו. אז ייתכן מאוד שזה ברקע, ויהודה מוכן להקריב את הכל, כדי שהמצב הזה לא יחזור על עצמו. אז אחד מן המפרשים אומרים שאחד מן הדברים שאמר לשליט, שאם הוא לא יסכים, הוא מוכן להיכנס, לפתוח במלחמה נגד מצרים. וזה מרגש אותי קצת, כי באמת אנחנו הגענו עכשיו, בימים האלה, עם מדינה משלנו, ואפשר מאוד לעשות מלחמה נגד מצרים. אז זה מרגש אותי, אבל אני חושב שבאמת יהודה לקח ללב את הסבל של אבא שלו, ואולי גם התחרט על מה שהוא עשה עם יוסף כשמכר אותו לזה, לישמעאלים. בהתחלה הם רצו להרוג אותו. כן, אתה 100% צודק בזה. תודה. אבל אנחנו רואים, אנחנו שומעים, כי קוראים את הספר, אנחנו רואים ש... האחים מתחרטים על מה שהם עשו, וגם לא רק את זה, הם ראו שמה שקורה להם זה בגלל החטאים שלהם. אבל זה עדיין לא עונה על השאלה שלי, למה חשב יהודה שמה שהוא יאמר יפעול? כדי לשכנע את השליט הזה. לפעמים אין לך מושג, כמו שיש לך את אתה פונה למישהו, יש לך בקשה, אין לך מושג, כמו אני יודע בתור מישהו שגייס תרומות מאנשים, כמו אין לך מושג אם מישהו ייתן או לא ייתן, איך הם אמונים, אבל אתה צריך לעשות את ההשתדלות שלך, וגם לפעמים זה לדבר מהלב, כמו זה החיוב שלך לעשות מה שאתה חושב שמצדך, אוקיי? בסדר, אז אם אתה ניגש אל תורם, יש לך, אתה לא יודע אם הוא ייתן או לא ייתן, אבל כבר אתה יודע מראש מה שתאמר כדי לשכנע אותו לתת לך את התרומה. לפעמים כן, לפעמים לא. אתה לא אומר דברים שהם צלים, דברים שהם לא נוגעים לעניין, אתה אומר דברים שאתה חושב שישכנע את התורם הפוטנציאל. אז יהודה עומד כאן לפני השליט, והוא מציג את דבריו כדי לשכנע אותו. למה הוא חושב שמה שיש בדברים שהוא אומר, לשכנע את השליט? למה אכפת לו לגבי האבא, אם זה יגרום מוות לאבא? מה זה אכפת לשליט הזה? הוא לא, אין לו שייכות לאבא, אין לו שייכות ל... פשוט משהו, חטא נעשה נגדו, מצאו את הגנב, שמו אותו בכלא, אז הוא ישלם. אז מה, למה יהודה חושב שיש לו משהו בדברים שהוא מציג כדי לשכנע את השליט, כדי לשחרר את האח ולקחת אותו במקומו? אפשר עוד פעם? כן? כן. אני חושב שגם הוא לקח את זה באופן מאוד הגיוני. הוא עבר על כל השאלות והאירועים שקרו, ואמר לו, אתה שאלת כל מיני שאלות באמת לא רלוונטיות. אם יש לך אבא, אם יש לכם אח, האם אתה רוצה להתחתן עם אחת מן האחות שלנו, אחד מן המפרשים אמרו את זה. אני חושב שהשיטה של
יהודה הייתה גם כן מאוד מאוד שיטתית וגם היגיונית. אולי זה שכנע, אפילו אם זה לא היה יוסף, הוא חשב שאולי זה ישכנע את השליט שעמד מולו. בסדר, אני אוהב את הכיוון שאתה הולך. אני רוצה עכשיו לרדת למטה כאן, נדלג על כל הדברים. הכנתי דברים אחרים, אבל אני רוצה, יש לי רק חצי שעה, אני למדתי מהפעם האחרונה שלקחתי שעה שלמה, וחשבתי שזה מה שהיה לי, והערב יש לנו רק 30 דקות, ואני אעמוד בזה, אליאט. מה שאני רוצה לעשות... אם אתה מסתכל היטב על הנאום, זה מתחלק לשלושה חלקים. החלק הראשון מתחיל בפסוק י"ח עד פסוק כ"ג. והחלק הזה זה חזרה לתיאור הדו-שיח בין האחים ליעקב בעניין שילוח בנימין. אז כל האינפורמציה הזאת כבר ידוע ליוסף, כי הוא היה בתוך הדו-שיח הזה. אז כנראה אין סיבה לחזור על זה. אבל בכל אופן, יהודה חוזר על זה. זה החלק הראשון. מפסוק כ"ד עד כ"ט מתחיל חלק שני, וזה חזרה לתיאור הדו-שיח בין האחים ליעקב, בעניין שילוח בנימין. לזה בוודאי יוסף לא יודע, כי הוא לא היה בכנען כשהאחים דיברו עם האבא שלהם. ובסופו של דבר, בחלק ג' מתחיל מפסוק למד עד פסוק למד ד', וזה נותן מסקנות לעתיד. שתי מסקנות. מסקנה אחת, שאם הם חוזרים בלי בנימין, שזה יערוג את אביהם, את יעקב. והמסקנה השנייה בפסוק למד גמל, זה שיהודה יכול להתחלף עם בנימין, ולקחת את מקומו. אז עכשיו אני יכול לשאול את השאלה, למה, או כל פעם שיש לך סיפור, צריכים לענות על למה האינפורמציה שיש נמצאת. למה יש את האינפורמציה הזאת? למה זה חלק מן הסיפור? אם זה נמצא שם, זה מוסיף משהו. אז כל חלק א', מה זה מוסיף למה שאנחנו כבר יודעים? ולמה יוסף, למה השליט צריך לשמוע את זה עוד פעם, אם הוא היה שם. ולקחת את מה שיצחק אמר, זה, הוא הדגיש שהשליט הוא זה ששאל על יחסי המשפחה. כן? אדוני, בפסוק יותר, אדוני שאל את עבדיו לאמור, היש לכם אח, היש לכם אב או אח? יש לכם אב או אח? השאלה שהשליט שאל, זה מאוד מאוד מוזר, כי למה אכפת לו לגבי כל המשפחה? למה הוא שואל שאלות כאלו? אז יכול להיות שיהודה רואה בזה שזה מתעניין לשליט על מצב המשפחתי. מה קורה במשפחה? ואם ניקח את הרעיון הזה הלאה, אני רוצה להדגיש, אולי אתם יכולים לראות את זה, אני עשיתי קצת צבעים על דברים שחשבתי שהם חשובים ומוסיפים לריטוריקה של הסיפור. ומה אתם רואים בריטוריקה? בדרך כלל, מה אתם רואים הרבה בתוך השבע עשרה הפסוקים האלו? מה מדגיש
פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, יהודה בנאומו. שהם עבדים. המילה המלחה, זה צריך להיות עבד, עבד, עבד. יש, כן, כן. עבד, עבד מופיע, אוקיי. בחלק הראשון, יש לי את הצ'יט צ'יט שלי כאן, עבד מופיע חמש פעמים בחלק הראשון, פעמיים בחלק השני, ושש פעמים בחלק השלישי. ואם מישהו שואל אתכם בדרך כלל, כמה פעמים מופיע מילה X או מילה Y, מה תאמר כל פעם? אפילו אם אתה לא יודע. אם מישהו שואל, אם מורה שואל אתכם שאלה, כמה פעמים המילה הזאת מופיע? מה אתה עונה? זה חשוב. שבע, לא, שבע. שבע התשובה תמיד. כי... החיזור על, על, על מספר שבע זה מאוד מאוד חשוב. מעניין כאן שהמילה עבד מופיע לא שבע פעמים, ולא 14 פעמים, אלא 13 פעמים. אבל נחזור לזה בעוד רגע. עבד מופיע כאן הרבה פעמים, 13 פעמים. מה עוד? איזה מילים מנחות גם כן מופיעות כאן? אדוני מופיע הרבה פעמים. אדוני סך הכל שבע פעמים. למה לא שאלתי אתכם? יכולתם לענות לי כמו שרציתי. איזה מילה אחרת? פעם אחר פעם אחר פעם. יורד. איזה מילה? לרדת, הורדה. Oh, כן, כן. כן, ולא ספרתי כמה פעמים זה, אולי מישהו יכול לספור את המילה הזאת. אבל יש קובץ של מילים ששייכים אחד עם השני. אז עבד, אדוני, אב, אח, כל מיני מילים ששייך לילד. ילד, נער, קטן, וכל המילים האלו, הם מילים שמורים יחס משפחתי או יחס בין אנשים. אז עבד זה עבד לאדון. אז יש לנו את האדון, זה יוסף, והעבד, זה יכול להיות כל האחים, זה יכול להיות יעקב, זה יכול להיות, אבל זה השייכות בין השליט וכל האחרים. יש אב ובן ונער וילד, אח, אז זה מאוד מאוד חשוב כאן, השייכות של האחים ביניהם לבין עצמם וגם בדרך כלל. והנה המספרים. סך הכל, עבד מופיע 13 פעמים, אדוני מופיע 7 פעמים, אב מופיע 13 פעמים, אח מופיע 6 פעמים, נער מופיע כמה פעמים? נו, אם מישהו שואל אתכם כמה פעמים, מה אתה עונה? 7. 7. 7, נכון, 7 פעמים. סך הכל עם נער, ילד וקטן, 13 פעמים. ויש לי תיאוריה כאן, למה זה 13 לגבי עבד אב, 13 או 6, לגבי אב, אח, והקונסטלציה של נער, ילד, קטן, כן, ילד קטן, ולא 14 או 7, כי זה המספר הטהור. התיאוריה שלי, שעד הסוף זה לא שלם, כי עדיין אנחנו מחכים לשחרור ולהתגלות של יוסף, וזה היה פרפקט
אם זה היה 14 או 7 פעמים. אדון זה 7 פעמים, כי זה הידוע כבר. אז יש לנו את המספר הטהור הזה לגבי אדון. אבל לגבי... ונער גם כן, כי הנער זה גם כן יכול להיות מתייחס ליוסף וגם לבנימין. אבל לגבי כל הדברים האחרים, יש משהו חסר. אז החומש רוצה דווקא להפחית באחד את המספר הטהור. זה התיאוריה שלי, אינני יודע אם אני צודק בזה או לא, אבל מה שכן אנחנו רואים, שמה שחשוב, מה שיהודה רוצה להגיש כאן, זה ההתייחסות בין כל האנשים. ויהודה ראה פתח במה שיוסף, מה שהשליט שואל אותו בעבר לגבי האבא והמשפחה. האם יש לכם אב או אח? אז יהודה חשב, זה מדבר אל השליט. אז אני אדבר איתו לגבי הדברים האלו. ובגלל זה הוא חוזר פעם אחר פעם אחר פעם על ההתייחסות בינו, השליט, האדון, ולהם שהם העבדים, והאב שהוא שאל עליהם, האח שלא מופיע, שהוא ילד, נער, קטן, אולי יש משהו בזה, ויהודה צדק. ואני חושב בגלל זה, זה ממש עובד. כשאנחנו קוראים, אפילו אם אנחנו לא מודעים, זה עובד. וכשאנחנו מודעים לטכניקות האלו, זה עובד אפילו יותר טוב. זה הרעיון. שאלות? הסבר נפלא ביותר. באמת מעניין מאוד. תודה רבה. כן, תודה רבה. שכיח. ועמדתי ב-30 דקות, אליאט. וואו, באמת, שכח, תודה רבה. שבוע הבא יש לנו את הרב רפאל אישרן. אולי אתם מכירים אותו, בן דוד של אלנה עזיזה, והבן שלו אביחי אישרן, היה לבן שנרצח באיזה פיגוע לפני שנתיים בחנוכה, אז זכות גדול לשמוע מהרב אישרן שבוע הבא, אז יהיה שבת שלום לכולם, צום קל. לפני שאת רוזים, סקאט, איך אתה מסתדר שם בישראל? ברוך השם, ברוך השם.